יש לנו יום מאוד מיוחד בדרום אפריקה, היום זה היום העצמאות שלנו בדרום אפריקה. מים שלנו ש... חבר'ה, אני חושבת שזה אחד השיעורים שאתם לא תשכחו בחיים שלכם, כי זה שיעור מיוחד. זה לא שיעור רגיל, וזה לא רק אנגלית ולא רק היסטוריה. Everybody, my name is Tammy. I'm working for the partnership unit in the Jewish agency. I'm really happy to see you all and to be here with you today. So. Carla, and I have to tell you that I love Israel and I love South Africa more than anything, and I think this is the most incredible thing, and I know we love lots of other things, but this is really what we're passionate about and what we love, and one day maybe you guys will all come and see how beautiful South Africa is, and we'll come and see how beautiful Israel is. Okay, Carla, we also love South Africa. We are happy to celebrate this day with you. And this year it's back to back. Independence Day in Israel, amazing. Freedom Day in South Africa. In 2020, we had a situation that on 27 April, we had a day of freedom in South Africa, and we had a day of freedom in Israel in the evening. About apartheid, so the kids will understand what is this Freedom Day? Why is it so important for South Africa? The ילדים של בעצם משנת 1948, כמו שמדינת ישראל, אבל הייתה תקופה של אפרטהייד, שאנשים לא יכלו לגור ביחד, או לעבוד ביחד, השחורים לא יכלו לגור בשכונות של, של לבנים, ובדיוק את התמונה שאתם רואים עכשיו, היו כל מיני תמונות בכל מיני מקומות, על האוטובוסים, bus stops, אוטובוסים רק ללבנים, ואוטובוסים רק לשחורים. השחורים לא יכלו ללכת לחוף, לים עם לבנים. לא יכלו ללכת לבתי ספר, בבתי ספר רק היו לבנים, בבתי ספר של השחורים. אני רוצה, אם אתם רואים, אז long walk to freedom, אז המילים האלה באים מספר שנלסון מנדלה כתב, הוא קרא לספר שלו long walk to freedom, כי זה באמת היה הליכה וגם אמץ וגם קרב, שהוא... להרבה שנים עד עצמאות של חירות של דרום אפריקה, אז long walk to freedom, ויש שם שתי תמונות. זה מהעיתון שלנו אתמול, העיתון שלנו קוראים לזה Sunday Times. היה מאוד עצוב, כי יש שתי תמונות, ואם אתם רואים, לא יודעת אם יש ילדים שיכולים אולי להגיד לי, להגיד מה אם יש הבדל בין התמונה בצד שמאל והתמונה בצד ימין, הם לא כל כך ברורים. כולם לעמוד, גם שזה בסדר. כל הכבוד לכם, ילדים, אתם מדהימים, אתם פשוט מדהימים. וגם המורות שלכם מדהימות, איזה יופי של שיעור.